כמו מחיר למשתכן, גם הפרויקטים שמקדמות הרשויות המקומיות לדיור בר השגה כבר זוכות לתלונות מצד הזוכים בהגרלה. דירות קטנות, שכר דירה שמזנק ובניין שנראה לפעמים כמו אתר בנייה. הכתבה שלי נעים. אין בה דירות האלה, חברים. מה קרה? דיור בר השגה הוא אחד מהכלים שאמורים לאפשר לזוגות צעירים דירה ראויה במחיר הוגן לאורך זמן. אבל בפרויקט מיטאון בתל אביב, ההבטחות לא מתכתבות עם המציאות. היינו מספר 40 ומשהו בסטנד ביי. זמן אחרי זה פתאום קיבלנו עוד הודעה שזכינו. ואני כזה, כמה אנשים אמרו לא לפני בשביל שאנחנו נגיע. אבי הוא מבין הזוכים הבודדים בפרויקט הנחשק שהיה קשה להתקבל אליו. 145 נרשמים על 34 דירות במחיר בר השגה. אלא שמהר מאוד החליט ביחד עם בת זוגו לוותר. לא החדרים, לא המטבח ולא המחיר היו נעים בעיניו. כל הדירות פחות או יותר פונות לכיוון אחד. החדרים הקטנים הם ברמה של אם אתה מכניס ארון, אז יש לך מקום למיטה ואז אתה יכול ללכת כזה בצפיפות. זה הכל נורא נורא קומפקטי. המחיר הוא כאילו זה היה 5,000 שקלים. מתווסף לזה עוד איזה 400 ומשהו שקל על דמי ניהול חודשיים של הבניין. יש לך ארנונה של משהו כמו 600 ומשהו שקל. כלומר, ממחיר התחלתי של 5,000 שקלים, המחיר הסופי מתקרב ל-6,000 בלי חנייה. אבי הוא לא הדייר היחיד שוויתר. לא מעט זוכים הציפו בפני העירייה בעיות בפרויקט, בין היתר אמבטיה ומטבח ללא חלון, וכניסה שנראית כמו אתר בנייה. מתי הצפי לסיים פה? זה רק אחת הבעיות שמפריעות לזוכים במיוחד הוא חוזה הסחירות של הטענתם בעייתי. חוזה שמאפשר עלייה בשכר דירה כל שנה, נדרש מהסוחרים פיקדון של 15,000 שקלים, ותקשיבו טוב, קיים בו סעיף שמאפשר לעירייה לבטל את הסכם הסחירות ברת ההשגה תוך 90 יום. זה הקטע של המדע, זה לא היה אמור כל שנה לעשות התחשבנות, זה לא הגיוני. שנעלה ל-6,000 שקל אחרי שנה, שלושה חודשי פיקדון, שזה לא מקובל. חלק מהדרישות שלהם היה שלא יהיה עומס מירב. אז איפה אנשים אמורים להביא 15,000 שקל? אין ספק שמדובר בפרויקט חשוב ומבורך, רק חבל שבדרך לשם ההבטחות הנוצצות נראות אחרת בשטח. וזו התגובה של עיריית תל אביב-יפו. בעקבות הפניות הוחלט כי חלק מהערות מוצדקות והחוזה ישונה. התלונות בדבר תנאי המגורים בפרויקט לא ברורות, וזאת לאור סטנדרט הבנייה האחיד בבניין שמשווק כמגדל מגורים יוקרתי. כמו כן, גודל הדירות ותנאי המגורים בפרויקט פורסמו מראש עוד טרם הרשמת המועמדים.